ערב טוב. הערב במבט שני במשדר מיוחד הסרט מי רצח את אבא. אלוף משנה ג'ו אלון היה נספח צה"ל בוושינגטון בתקופה שלפני מלחמת יום הכיפורים. הוא נורה בידי מתנקש יחיד כשחזר ערב אחד עם אשתו ממסיבה. 3 שנים לאחר הרצח השמיד ה-FBI את כל הראיות שנמצאו בזירה, והחקירה הסתיימה ללא תוצאות. בשנים האחרונות עתרו בנותיו של אלון לבג"ץ כדי לקבל את כל חומרי החקירה, כשהן נאבקות בישראל ובארצות הברית בניסיון לפענח את הרצח. במשך 2 עקבה ליאורה אמיר ברמץ אחרי מאבקן של 3 הבנות. במשדר ארוך מהרגיל אנחנו מביאים את סרט התחקיר על הפרשה, ואחריו נערוך כאן גם דיון בנושאים שנחשפים לראשונה בסרט. הנה סרטה של ליאורה אמיר ברמץ, מי רצח את אבא. זה היה החדר שלי ושל רחל, פה איפה של חלון, ורצתי לחלון הזה שהוא ליד הכניסה, וראיתי את אמא שלי רצה פה בשביל, בריצה כזאת שהבנתי שמשהו, והיא נכנסה וצעקה, ירו באבא, ירו באבא. פרצה מלחמת יום כיפור בהפתעה שהיא פרצה, אז אני זוכרת אותה אומרת, זה בגלל זה אבא שלכם נרצח. ואז אמרתי לויצמן, תשמע, אתה חייב לעם ישראל, אמרתי לו, לספר לו מה שאתה יודע על הרצח של ג'ו אלון. ככה אמרתי לו. ואז הוא ענה לי, אם אני אפתח את הפה שלי, עם ישראל יהיה בשוק. ככה אמר עזר ויצמן. General Joe Allen has been murdered in Chevy Chase, Maryland, in front of his wife. It would appear that the assassin... תמונתו של אלוף משנה אלון ותצלום מכוניתו אשר בה נרצח. The FBI is checking the possibility that General Alon knew the killer. הלילה יוטס ארונו של יוסף אלון מוושינגטון בדרכו לישראל. מלבד הראיות הכלליות לגבי האופן שבו בוצע הרצח, ברוב העיתונים של ארצות הברית. רמז שהועיל בפתרון התעלומה. קיץ 1973. תמונות אחרונות של משפחת אלון בארצות הברית. האב, אלוף משנה ג'ו אלון, נספח צבאי אווירי של ישראל זה 3 שנים. מטפל בעסקאות לרכישת מערכות נשק בעבור המדינה הצעירה. אישיותו הכריזמטית והיכולת החברתית הגבוהה עוזרות לו להתקרב לדיפלומטים מכל רחבי העולם. הוא הופך לאורח קבוע ורצוי בבסיסי חיל האוויר בארצות הברית. בחודש יולי, ג'ו אלון אמור לסיים את תפקידו. המשפחה צריכה להיות בבית, בארץ. צ'בי צ'ייס, שכונה שקטה במדינת מרילנד, פרבר של וושינגטון. אלוף משנה ג'ו אלון, רעייתו דבורה ו3 הבנות גרים כאן ברחוב טרנס במשך 3 שנים. יוני, חודש לפני הרצח, ביתם של בני משפחת אלון נתון במעקב. ביולי 1 אחר חצות, ג'ו ודבורה אשתו חוזרים במכוניתם ממסיבה בבית השגריר. מישהו ממתין להם בשקט, מסתתר מאחורי שיח בחשיכה, מרחק מטרים ממקום החנייה. ג'ו מכניס את המכונית לחניית הבית.
Mr. Alon is driving, his wife is riding in the front seat. Now she gets out of the car first, and she's walking up to the front door. And I think from this position here, you got the shooting. The shooting starts from the bushes. Okay? He takes a shot here, which turns out probably to be the fatal wound. It's a heart. And through the heart, and actually it's a thrown through gunshot wound. They probably actually found the whole bullet laying here in the grass. He's hit here a couple times, one more in the chest, and about 25 feet or so, he gets to this position here. הייתי בחדר ושמעתי נקישות כאלה חזקות, וככה זה לא היה הכל רגיל. ואיך שאני יוצאת מהחדר לכיוון דלת הכניסה, דבורה נכנסת בבעלה וסוגרת מהר את הדלת וצועקת ירו באבא, ירו באבא. ביקשה כרית לאבא, דליה הביאה כרית ויצאת החוצה, והיא אמרה בואו לראות את אבא כי אולי זאת תהיה הפעם האחרונה. ודליה יצאה ואני לא... אני אמרתי לה, אם זה הפעם האחרונה, אני מעדיפה לסגור אותו איכשהו. She opens the door, she's looking outside, and it's at that time she sees what's described as a white car across the street, and it's pulling away. She yells out for her children to her home. The eldest daughter comes out with her. They get towels and stuff. They try to stop the bleeding. The phone calls are made to the police, the fire department, and to the embassy. אחרי שאמא חזרה הביתה ואמרה אין לכם אבא יותר, רצתי לחדר שלהם ובכיתי, השכבתי על המיטה ובכיתי. ויש לי כאילו בלקאוט משם עד התמונה הבאה שאני זוכרת זה שאנחנו במטוס לחזור לארץ. אני זוכרת אותנו יושבות במטוס ענק עם הארון עטוף בדגל על ידינו, נכון? במסדרון. אני גם יש לי איזה ויז'ן כזה של אנחנו יושבים ויש פה ארון. רעייתו ושתיים מבנותיו יורדות בכבש בבחירם, הישר אל זרועותיהם של שר הביטחון, הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר. הבת הקטנה, השלישית, מתבוננת סביב בתימהון. אנחנו הגענו חזרה, היינו פה ביולי, ובספטמבר התחלתי כיתה א', וכשהגענו ליום העצמאות ושאלו, המורה שאלה מה עושים עם דגל ישראל, אז אני אמרתי שעוטפים בו ארון. גם אנחנו איננו לגמרי חדלי מעש. איננו חסרי תושייה, ולא הוכינו באוזלת יד. והמלחמה הזאת לא תהיה חד צדדית. היא לא תתבטא רק ברצח. וגם המלחמה הזאת, מלחמת הטרור, תכה קשות את עושיה. את ג'ו אלון הספיד משה דיין, שר הביטחון. עמד על יד הקבר, ובקול רם, בקול המתכתי שלו, עם העין הבולטת, הספיד את ג'ו ונשבע לנקום את נקמתו. והוא אמר, אנחנו נמצא את הרוצחים, אנחנו ננקום את נקמתו. אני הייתי המום מזה, אני הסתכלתי על האנשים, אף אחד מהם לא הבין מה שקרה. היה לי ברור שג'ו אלון לא נרצח על ידי פעילות חתרנית עוינת, כמו שקראו לזה אז. החיפזון של משה דיין להפנות אצבע מאשימה כלפי ארגוני הטרור, עוד לפני שהחלה החקירה, מעורר תמיהה. במברק מאגף מודיעין נכתב יום לאחר הלוויה. הארגונים הפלסטיניים
לא לוקחים אחריות לרצח. גם אז נחרץ שר הביטחון בקביעתו כי מחבל רצח את ג'ו אלון. שלוש שנים לאחר הרצח נסגר תיק החקירה. נסגר ולא פוענח, צופן בתוכו סוד גדול. עם המחשבה הזאת חייתה דבורה, אשתו של ג'ו, עד מותה. כמה שנים היא חיה אחרי אבא? 23, נכון? כאב של אמא זה משהו שנחרט לי בנשמה, ואמא כשהייתה בוכה אנחנו היינו הולכות על קצות האצבעות בשקט. זה כאב שחורט חריצים בנשמה, שאמא שלך סובלת ואתה לא יכול לעזור לה. We're looking back now and we find information that we know now may be beneficial. But in 1976, we didn't have all that information. We knew what happened here on the crime scene. We knew it was a political assassination. But we also knew that the Israeli authorities were not in touch with us. They were not very forthcoming. I don't know. I think that the CIA has information. I think there's other case files at the FBI that may shed light on this case. I think that the Israeli government has information that we'll never get access to because it's an act of political intrigue. You have international players. You have protected diplomats. You have a family that's suffered more than any family should in trying to get reasonable answers. מקד 37 שנים בארצות הברית, אד גוליאן, הממונה על תיקים לא מפוענחים, ופרד ברטון, לשעבר בכיר ביחידה ללוחמה בטרור, מתגייסים לעזרת הבנות בניסיון לפענח את הרצח. משטרת מרילנד משתפת פעולה, אולם ה-CIA, ה-FBI והמוסד הישראלי ממשיכים לשתוק. There is some headway being made, but you need that whole open access. And I know that requires the need to know basis. I'm sure it requires special security clearances and all that, or whether that's going to ever happen, whether you go through a congressman or a senator or anyone, whether that can actually happen or whether it could happen, but you're only going to get so much of the information, the rest of it's going to be watered down, I don't know. I'm sorry, but details solve cases. Who I must say, Rachel and Yola, Ed has become like us, possessed with this case. He refuses to retire. So when you say we are possessed over it, that makes, three of us, yeah. Four count. You have to count Ed in there. As I said, he was very nice. He was very nice. Heather, let me pull my notepad out here real quick. My spook issued 0 case. He's like me. He's always dredging up these unanswered questions and leads that there's just so many unanswered questions. ג'ו נולד בקיבוץ בית אלפא שבעמק לזוג פלצ'ק. כשהיה בן 2, החליטו הוריו לעזוב את הארץ ולשוב לצ'כיה. החלטה גורלית. 8 שנים אחר כך פורצת מלחמת העולם השנייה, והנאצים כובשים את הבירה פראג. פרידל וטקלה, הוריו של ג'ו, מבינים את הצפוי להם ומחפשים דרך להציל את בנם. סר ניקולס ווינטרן, לימים אחד מחסידי אומות עולם, ארגן רגע לפני השמדת היהודים, מבצע להצלת ילדי פראג, וג'ו ואימו 500 ילדים נשלחו ברכבת לאנגליה.
יוסף פלצ'ק, נולד ב-25/7/29, ונשלח כתוב פה פרנד סקול, אני חושב, ביורקשיר. ילדים בחרו בשיטה מאוד מאוד מהירה, ובוא נקרא לה איזשהו, ווינטון קורא לזה commercialized. ראיתי את התמונה של ג'וזף פלצ'ק, ועליו כתוב This boy's portrait with early ones of the German crown prince, whom even Hitler would hardly question as being pure Nordic. כך פיתו את האנגלים לאמץ ילדי יהודים. משפחה נוצרית בכפר ליד לונדון מאמצת את ג'ו. בסיום המלחמה ג'ו כבר בן 17, הוא חוזר לפראג הארוסה ומגלה שכל משפחתו נרצחה בשואה. ג'ו מעדיף להישאר בצ'כוסלובקיה הקומוניסטית, מנסה לשקם את חייו. שנתיים אחר כך מתגייס ג'ו לקורס טייס בצ'כוסלובקיה במסגרת מתנדבי חוץ לארץ. ובשנת 1950 גויס לחיל האוויר הישראלי. לימים התגלה כטייס קרב מצטיין ומפקד ייחודי. הגיע לארץ בתחילת המלחמה והוצב לטייס את הנגב הידוע, טייס של פייפרים עם אנשי פלמ"ח, מוישה פלד, כל הוותיקים האלו, ושם תוך כדי המלחמה הכיר תימניה אסלית משעריים, ג'ו, שגדל בלונדון, והתאהבו והתחתנו והקים משפחה. ג'ו ודבור היה בית פתוח בצורה בלתי רגילה, הם אהבו להרח, הם אמרו, ג'ו ידע לשתות משך, לא ידענו בכלל, למדנו יותר מאוחר, אבל אצלו זה היה בלתין, זה היה טבעי, ג'ו היה יכול לשבת לבד, מה שאף אחד מאיתנו לא העז, בבית להסתכל טלוויזיה ולקחת כוסית ויסקי שלבד. בחברה זה דבר אחר, מסיבות זה דבר אחר. כולנו היינו בהחלט שותים ושמחים וכן הלאה. ג'ו היה מבחינה הזאת שותה יותר מכולם ושמח לפעמים יותר מכולם, ובסוף שמח יותר מדי. הוא היה פרא אדם, בואו נגיד ככה. הוא כל חייו היה פרא אדם. הוא היה אהב לעשות עם המטוס כל מיני דברים שאולי לא כל כך חוקיים כמוני, כמו כל האנשים האחרים. אבל הוא היה לו טמפרמנט מאוד מיוחד. גם ראו את זה עליו דרך אגב. ג'ו היה לו הופעה של שובב. הופעה של שובב. בחור יפה, בחור עם מרשים, בהחלט מרשים. הייתה בו עם השובבות בגרות בלתי רגילה שאני מצדיע לו על הדברים האלו. הייתה לו את היעירות המקצועית, והוא רק בעד האופי שלו. הכל כך גמיש, פתוח, חברותי, הפך להיות אחד מעמודי תווך. בצד האופי השובב, הוא ערך ג'ו על היותו קצין קפדן ומסור. הוא עלה בסולם הדרגות, פיקד על טייסת מיסטר ועל טייסת המיראז'ים הראשונה. בהמשך יישא ג'ו את ענף הבטיחות בחיל האוויר, ועד היום הנחיותיו מלוות את הטייסים. כשהוחלט להקים את בסיס חיל האוויר הראשון, תוצרת כחול לבן בחצרים, נבחר ג'ו למשימה. בגיל 41 נשלח לוושינגטון לשמש נספח אווירי. מסמך שהועבר לגורמים ביטחוניים בארץ שבוע לאחר הרצח, ציטוט: הרצח נעשה על ידי מומחה לדבר. חקירת ה-FBI מסתעפת ל4 שלוחות, נכתב במסמך. מחבלים ערבים, מניעים אישיים, מניעים פליליים ועוד, בדיקת הקשרים שהיו לג'ו, אם היו ועם מי. ולמרות זאת, ממשיך שר הביטחון משה דיין לפרסם כי הרצח היה על רקע חבלני. יולי 2009, ואני מבוגרת ממך ב6 שנים. והלב נחמץ מרק לחשוב על כל הדברים שהחמצת. לא עמדת תחת החופה כאב גאה. לא זכית לשחק ולו עם נכד אחד. בכל שנה מקפידים חבריו של ג'ו מהצבא
לבוא להזכרה בבית העלמין הצבאי בקריית שאול. המניע לרצח, רומן מסתורי, לחשו אז במסדרונות הצבא. ואולי הנהנתנות של ג'ו עזרה לקצונה הבכירה לדבוק בשמועה כי בעל נבגד, חבר במאפיה, רצח את ג'ו. ואולי זאת עוד גרסת כיסוי לאמת. אמרתי לו שאני לא רוצה להיכנס לדברים האלה, אתה רוצה בכל זאת ללחוץ אותי לדברים האלה. לא, אני לא... אמרתי לך של נושא הרצח הזה, אני לא רוצה לדבר. אני מדברת על החוויות אני לא יודע על חוויות, אני לא רוצה לדבר על הדברים האלה. כי אני חושב שבסוף המשפחה מנסה לחפש כל דבר, קצת להקליט אותי. ואני לא רוצה להיכנס לדברים האלה. אולי יש לו איזה קשר רומנטי עם... לכן אני לא רוצה לדבר, כי חלק מהספיקולציות היו כאלה, שאני אגיד את זה על הבנות. אני לא רוצה לדבר. לכן אני אמרתי לפני הרעיון בכלל, אמרתי לפני הרעיון בכלל. כן. כי אני לא רוצה לשקר, אז אני אגיד את האמת. אבא שלי היה, כמו שכבר שמעת והרבה מספרים עליו, הוא היה איש אוהב חיים. והוא אהב לשתות ואהב להיות מסמר הערב, והיה זה. אז זה גם משהו שלפני שהתחלנו את החקירה אמרו לנו, אתם לא מפחדות לדעת וזה. עדיף לנו לדעת את האמת מאשר לחיות עם חוסר ידיעה. אם היה לו רומן, וזאת הייתה הסיבה, אז אני מניחה שה-FBI זה אחד הדברים שהם חקרו, הם היו עולים על זה. הם שללו את זה. הם שללו. זה מה שראינו במסמכים של ה-FBI. כן. אולימפיאדת מינכן, ספטמבר 1972. 8 טרוריסטים, אנשי ספטמבר השחור, חודרים ממגורי המשלחת הישראלית. 11 ספורטאים ישראלים נרצחים. בתגובה לרצח המזעזע במינכן, מחוסל אחד מבחירי ספטמבר השחור, מוחמד בידיה, במכוניתו באירופה. החיסול מבוצע 3 ימים לפני הרצח של ג'ו אלון. בארגון ספטמבר השחור מחפשים נקמה. זאת הייתה עמדה של שר הביטחון, גם ה-FBI מיקד את חקירתו במעשה טרור. דבורה, אשתו של ג'ו, לא האמינה. למה היא לא האמינה שזה היו ערבים שהרגו אותו? מההתחלה, היא אמרה. הם לא ניסו אפילו להרוג אותי. זאת אומרת, מחבלים יורים כל מי שבסביבה, או כמה שיותר. למה היא אומרת, היא יצאה ראשונה מהרכב, ונתנו לה ללכת. חוץ מזה שאחר כך התגלה שזה נעשה בצורה מאוד מקצועית, שחיכו לו, שערבו לו, שעקבו אחריו לפני זה. זה היה רצח מכוון. אף ארגון טרור ערבי לא לוקח אחריות. ב-82 אמא שלי ביקשה שיסתכלו בארכיונים שתפסו אצל אש"ף בלבנון. והיא הכירה אנשים שיכלו לעשות את זה, וחזרו ואמרו לה, אין תיעוד לזה. עכשיו, עוד פעם אני אומרת, אני חושבת שאבא שלי היה דמות מפתח, יכול להיות שאני טועה. אבל נראה לי שארגון טרור, שהמטרה שלו זה להפחיד ולעשות שואו וזה, היה עושה מזה רעש. לא היה מחביא את זה, להפך, אחרת מה? ב-1973 הייתה שנה שבה היו חיסולים הדדיים. ולכן התיאוריה או כיוון החקירה שאולי עשה את זה ארגון טרור, קיבלה איזשהו ערך גבוה, כי זה היה בהקשר של התקופה. אז בהקשר הזה התעורר החשד ועלתה האפשרות שאולי הם עשו את זה. מה עוד שהוא יעד, מבחינתם יעד מובחר לפיגוע, נספח צבאי, אלוף משנה, גיבור מלחמה. אבל מצד שני, אנחנו יודעים שהם התקשו מאוד לפעול בארצות הברית, לא פעלו בארצות הברית, והעובדה שהם לא נטלו אחריות על המקרה, מצמצמת את האפשרות שזה היה ארגון טרור. לתיאוריה כי ג'ו אלון נרצח בידי טרוריסטים יש כמה נקודות תורפה.
אופן ביצוע רצח נקי, מדויק, נעשה למטרה מוגדרת, אינו אופייני לארגוני טרור. הנשק שבו בוצע הרצח, רום 38, לא היה בשימושם של ארגוני הטרור באותם ימים. לארגוני הטרור לא הייתה זרוע מבצעית בארצות הברית. שלא על פי מנהגם באירועים כאלה, שום ארגון לא קיבל עליו את הרצח הזה. ראש המוסד היה צבי זמיר. הוא קיבל אותי לרעיון, ואמרתי לו, אדוני ראש המוסד, אני באתי לשאול אותך שאלה אחת, תענה לי כפי שאתה תמצא לנכון מן הסתם. אני רציתי לדעת אם, לפי מה שאתם יודעים, ג'ו אלון נרצח על ידי פעילות חתרנית עוינת, כלומר על ידי ערבים. הוא ענה לי במילה אחת, לא. לא. אזרחי ישראל, היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. פרצה מלחמת יום כיפור בהפתעה שהיא פרצה, אז אני זוכרת אותה אומרת, זה בגלל זה אבא שלכם נרצח. היא חיה בתחושה שהוא ידע משהו שאסור היה לו לדעת, ושמישהו גרם שהסוד הזה לא יעבור הלאה. דבורה אישית בלב דגלה והאמינה שג'ו ידע יותר מדי. היא הלכה לרבין, היא הלכה לעזר, היא טסה לארצות הברית, היא רצתה, היא חקרה, היא ביקשה, היא כתבה, היא טלפנה. הייתה לה משימה אחת בחיים, חוץ משהיא דאגה לבנות וכן הלאה, משימה אחת, לגלות את גורם הרצח. עזר ויצמן אמר לה, דבורה תעזבי, זה לא יחזיר את ג'ו. שום דבר לא יחזיר לך את ג'ו. כן, ובארצות הברית היא פגשה את רבין, את יצחק רבין, והוא אמר לה, דבורה תחזרי הביתה ותשמרי על הילדות. וככה סגרו לה את הדלת פעם אחרי פעם, צריך להבין. היא לחמה באצ"ל, היא האמינה פה במדינה הזאת הצעירה, היא חיה פה ליד טייס קרב 20 שנה. והאמינה באידאל הזה. היא לא הייתה יכולה להביא את עצמה לפקפק בשירות הביטחון הכללי, במוסדות של המדינה, במייצגים של המוסדות של המדינה. זה היה מנוגד לכל ערך שהיא האמינה בו. עזר ויצמן, חצי שנה לפני שהוא נפטר, ביקש ממני לבוא אליו הביתה, הוא רוצה לדבר איתי. שאלתי אותו שאלה, אמרתי לו, עכשיו אני רוצה לומר לך משהו. ג'ו לא נרצח והרצח שלו מטריד אותי עד היום הזה. אני מעריך שג'ו לא נרצח בגלל שהוא ידע משהו שאסור לו היה לדעת. ואז עזר ויצמן קופץ ואומר, כי הוא היה משתכר. כלומר, עזר ויצמן העיר לי את מה שאני ידעתי כל הזמן. הערכה שלי הייתה שאם היה יעקב אגסי, רן פקר, ילובסקי, מי שלא יהיה, עולה על איזשהו מידע שהוא לא צריך היה לדעת, היו אומרים לו, האנשים המתאימים, היו אומרים לו, תשתוק ואל תדבר על זה בשום צורה שהיא עד יום מותך. אבל ג'ו אלון היה משתכר, ולעיתים קרובות למדי, ולא צריך היה הרבה וויסקי כדי להביא את ג'ו אלון למצב רוח שבו אין לו שליטה מלאה, כמו כל שיקור טבעי אחר. וג'ו אהב לשתות, וג'ו שתה. ובן אדם שמשתכר, אי אפשר לסמוך על מילה שלו, שהוא לא יאמר דברים, ועזר קפץ עם זה עוד לפני שאני בכלל אמרתי לו על מה אני מדבר. ואז אמרתי לויצמן, תשמע, אתה, לא רציתי להגיד לו, תשמע, אתה הולך למות, עוד מעט אתה תמות. אתה חייב לעם ישראל, אמרתי לו, לספר לו מה שאתה יודע על הרצח של ג'ו אלון. ככה אמרתי לו. ואז הוא ענה לי, אם אני אפתח את הפה שלי, עם ישראל יהיה בשוק. ככה אמר עזר ויצמן, חצי שנה לפני מותו.
דבורה, רעייתו של ג'ו, מתה בגיל 68 ממחלת הסרטן, בטוחה שג'ו ידע יותר מדי. לאחר מותה מחליטות יעל ורחל להמשיך את משימת חייה של אימן. כדי לקדם את החקירה, הן פונות לעיתונאים בארצות הברית. רנדי הרשפט ואדם גולדמן, עיתונאים חוקרים, נענים לפנייתן ומבקשים כבר 5 שנים מה-FBI מסמכים על פי חוק חופש המידע. We requested the FBI file on Joseph Alon. No one had done that before. If they feel that there are national security interests of the United States that would be harmed if they would release the information to us. גם בארץ אותה בעיה. הבנות נאבקות מול כל גורמי הביטחון, צה"ל, המוסד, משרד החוץ ולשכת ראש ממשלה, בדרישה לעיין במסמכי חקירת הרצח. לאחר שנים של ניסיון נואש לגרד את מעטה הסודיות של הממסד, הן מגישות לבג"ץ תביעה נגד המדינה לחשיפת כל המסמכים. בינתיים בארכיון צה"ל מאשרים לעיין בתמונות בלבד. התיק האישי של אלוף משנה אלון חסוי ולא אושר לפרסום. דבר ראשון, חומר סגור 50 שנה, אנחנו מדברים על 73 שלא עברו 50 שנה, ואז זה אמור לעבור תהליך מסוים עד שזה נחשף לקהל. אני לא יכולה לראות את זה. עד שזה לא עובר תהליך מסודר. אני לא יכולה עכשיו לפתוח את המחסנים ולהוציא חומר. הבנתי, יפה. בגלל זה בעצם פנינו זה מה שנאמר לנו כל השנים, ובגלל זה פנינו לבג"ץ, כי אף אחד לא הסכים לחשוף לנו שום דבר. גם שאין סאונד, אני שומעת את זה בבטן. הנה הוא, הראשון הקרוב אלינו. תנועות גוף. אני מכיר את הנטייה, והיא נטייה מאוד אנושית, להגיד בוא נפתח את התיק ונעשה פעולות. אני חושב שהסיכוי היום להשיג מידע הוא פחות מה שהיה לפני כמה שנים. אין ארכיונים מסודרים ששם מקוטלגים ומסודרים ורשומים דברים מהסוג הזה בצד השני. יכול לקרות מצב שפתאום יקום מישהו ויצוץ עד ממקום זה או אחר שישפוך אור. אני לא אומר שלא. זה איש שהמקצוע שלו זה העמדת פנים. אז הוא היה בוושינגטון כשאנחנו היינו שם. הוא עבד עם אבא שלי. אפרים הלוי היה רפרנט של המוסד בזמן שאבא שלי היה נספח האווירי בוושינגטון. והם הכירו אחד את השני. אפרים הלוי עזב את וושינגטון ב-74, ואחר כך התמנה להיות ראש המוסד, אבל מה שהוא אמר לנו זה שהוא היה בהרבה מאוד פגישות בפנטגון וב-FBI בעניין של חקירת הרצח, אבל אחרי שהוא עזב את השגרירות ב-74 וחזר לישראל, הוא לא יודע מה עלה בגורל החקירה. נחי קרמות, לשעבר המשנה לראש המוסד, הגיע לארצות הברית 0.5 שנה לאחר הרצח והחליף את אפרים הלוי. הייתה תקווה לקבל מידע חדש, או לפחות להבין למה המוסד מפסיק לטפל בתיק 0.5 שנה בלבד לאחר הרצח. לפי מיטב ידיעתי לא הייתה שום סיבה להמשיך לטפל בזה, כי התיק נסגר או לא נסגר, אני לא יודע. 0.5 שנה זהו, נגמר, לא... הגיוני. אם אין שום סימנים, שום קצה חוט, אז אין מה לעשות, אין מה לעשות. ברגע שהאמריקאים אומרים לה, אין לנו שום קצה חוט, מה אפשר לעשות עוד? בהנחה שאני מקבל כדבר אמין שהם חקרו. יפה, איך אתה יודע אם זה אמין או לא, אם לא בדקת ולא קיבלת את התיקים של ה-FBI? אני בטוח שלפני זה בדקו, שאפרים בדק. אני בטוח, אני פעם לא שאלתי את אפרים, כי זה לכאורה היה נושא שלא היה על האגנדה שלנו, כי אני חושב שאפרים... אני לא מצליחה להבין את זה. אבא שלי נרצח בארצות הברית, כולם אומרים, זה הכרה באמריקה. וזה האחריות של ה-FBI לחקור. העבודה שהם עשו, זה העבודה שהם עשו. השאלות שלכם נורא לגיטימיות, אין לי תשובה עליהן. בסדר, באת, עשית את העבודה, נרצחת, טוב, לא נורא. לא אמין.
wouldn't put it that way. I would say the Mossad, the Shin Bet, and probably the FBI headquarters has an overriding requirement to protect intelligence sources and methods. That probably had a great deal to do with the, if I can use the word reticence, reluctance of Israel, intelligence and law enforcement people and its government to get into this very much. בין האינטואיציה של אימא שזה האמריקאים לבין זה שאף אחד לא אומר לנו שום דבר, אז עולות והרבה תיאוריות, כן? אחת מהן זה שהוא היה גם סוכן מוסד. באיזושהי סיטואציה מצאתי איזשהו מכשיר בבית בארצות הברית ובחנתי אותו מכל הצדדים, ובדיוק אבא שלי נכנס וראה אותי עם זה וחטף ממני את זה, ומה את עושה? והייתי בת 12. כן. ולימים בת 18 התגייסתי לחיל המודיעין, ובמסגרת קורס שעשיתי נתקלתי במשהו שהזכיר לי את המכשיר הזה. לא זכרתי את זה לפני זה, אבל כשראיתי את זה פתאום נזכרתי שזה דומה למה ש... זה מכשיר שידור מהיר של סוכנים. אהלן, הכל בסדר. וואי, את חייבת לראות את הכתבה שיצאה היום. אני חייבת להראות לך. בואי. מה מצאת? את לא מאמינה מה מצאתי. אני קמה בבוקר, עמוד ראשון בהארץ. זוכרת שסיפרתי לך על המכשיר שראיתי אצל אבא שלי? אני, הייתי, תראי, זה היה המכשיר? זה המכשיר. שראיתי, והאמת, אני עמומה שזה לא השתנה בהרבה, אולי בצבע. אנחנו כל הזמן חושבות מה אני עושה עם הדבר הזה, למי אני מתקשרת, לצבי זמיר שאמר לי שאין סיכוי שאבא שלי היה במוסד, שהוא לא... כאילו מישהו נתן לו את זה להעביר הלאה, אין לי שום ספק בזה. לא יכול להיות שנתנו לו להעביר את זה למישהו? ממש לא, שום. לא, תראה, את מדברת על פעילות חשאית. נכון, על זה אני מדברת. לא מבוצעת בארצות הברית פעילות חשאית. אוי, נו, באמת, מה אנחנו ילדות תמימות? את מדברת איתי, נכון? כן. ואני יודע, אני אחראי כל מה שאני אומר. כן. ולא יכולתי, לא חייבתי לתת את הצהרה כזו. אילו היא לא הייתה נכונה. לא חייב הייתי להצהיר לכם הצהרה כזו, אילו לא הייתה נכונה. אז מה זה אין פעילות חשאית? כאילו כל הזמן יש. אבל לא פעילות חשאית של ישראלים בארצות הברית. את מדברת על עולמות שונים. אז על אמריקאים ארצות הברית היא לא יעד שלנו, נקודה. איסוף אינפורמציה? היא לא יעד שלנו, חד וחלק. המשנה לראש המוסד לשעבר שכח כנראה ג'ונתן פולארד, יהודי אזרח ארצות הברית ששרת באגף המודיעין האמריקני והורשע בריגול לטובת ישראל. פולארד נידון למאסר עולם ויושב כבר 25 שנה בכלא. Now, for your government to admit that he was, that doesn't surprise me that they would not say he was. For your elderly Mossad friend that you talked to earlier today, you know, that doesn't surprise me in the least that he would not say that. But I think your dad was. Really? Wow. I do. That's surprising. Your dad, I think, was performing intelligence-related duties, and but also remember that that your country is a very small country, and they leverage their assets. They leverage their internal assets across the board. So, for your dad to be the defense attaché collecting intelligence to protect the state of Israel would be very common. טיסה 001 לניו יורק תצא בעוד חצי שעה משער 9. תודה.
זה פצע פתוח שאתה חייב לסגור אותו. ובלי התשובות האלה זה תמיד יישאר מדמם. מה? זה הבית. Well, we were the first people here. This ambulance and my truck behind it, we were the first people to get here. We saw the gentleman lying, I don't know if it was here, but in the driveway here, there wasn't a pulse. He was not breathing at all. So we started CPR, chest compressions, ventilations through the mouth and nose. Why couldn't you just take that one out? Sew the heart and make him come back. Yep. יולי 2010. יעל ורחל בפעם הראשונה מאז הרצח חוזרות אל הבית במרילין. ההכרה שדבורה האם צדקה בתחושותיה משתלטת עליהן. ועכשיו הן כאן מחפשות פיסות מידע חדשות. 2 days earlier, someone had stopped by our fire department and they'd asked for directions to the 5500 block of Trent Street. It was a black man. He had an accent. And he had like a white box truck that he was driving. Did you tell the FBI this information? I didn't tell the FBI, I told the local county police. We have a feeling that this investigation was not really held as professionally as it should have. We didn't have the experience of investigating internationally political killings and other serious crimes. It was very difficult to accomplish it and gather the evidence. So you're suggesting that the FBI left this case because it couldn't solve the case? I think that the FBI doesn't leave cases on its own, especially one this serious with national, international implications. So who gave the order? Well, the order probably came from FBI headquarters, from the Attorney General of the United States, who of course is an appointee of the President. And I'm sure that if the Attorney General and the White House, the President at the time, wanted it pursued vigorously, that they would have said continue. פעילות חשודה ובלתי מוסברת נעשתה בתיק החקירה. כל הראיות הפיזיות, הכליאים, חלקי בד ושיער זר שנמצאו בזירת הרצח נעלמו. מסקר פנימי של ה-FBI מוכיח שכל כליי האקדח הושמדו 3 שנים לאחר הרצח. This is an issue that has troubled me for years. There is no logical explanation for why this evidence was destroyed. I've worked a tremendous number of assassination cases. You keep that evidence forever, or you at least offer it to the host government to see if they want it. There doesn't appear to be that kind of events that took place here. Nobody really knows why the FBI had this evidence destroyed. That's a mystery. That is they have kept evidence from crime scenes dating back to, the 20s and the 30s when they were, a brand new unit. Early on in the investigation, there was some information that came out that said, okay, slow down this investigation. I think we've identified who did this and we eliminated them. That's never been verified. It's really unknown why. We don't know, and I think the people that can answer that question, I think they're deceased. They're not, they're not in a... I get back to Texas, get him to start firing off letters, asking for a congressional investigation. החוקרים כעת מחפשים ראיות חדשות. במוסך הבית נמצאו אז טביעות אצבעות רבות.
אבסורד ככל שזה נראה, החוקרים מנסים עכשיו לשלול את התביעות של הבנות מאז, ולמצוא אולי את תביעות הרוצח. ועוד ממצא תמוה. ג'ו אלון נחשד שהיה סוכן כפול. מסמך סודי של ה-CIA הועבר לעיתונים רנדל הרשווד ואדם גולדמן. המסמך הוא פרוטוקול דיון שנערך בשנת 1978, ובו מדווח סוכן CIA על מבצעים שונים. ובעניין רצח ג'ו אלון נכתב, ציטוט, המידע שארגון ספטמבר השחור אחראי לרצח אינו ניתן לאישור. צוין גם שאין כל מידע ואינדיקציה שג'ו אלון היה סוג של סוכן כפול. I don't think that has happened. I have seen no evidence to indicate that he was working for another government per se. But I do think it's very reasonable to assume, based on the nature of his job duties, that he would have been collecting intelligence on U.S. soil. Does that meet the definition of espionage? Probably. את יודעת מה הפתיע אותי אבל? שאת זה הם שללו, שוד הם שללו, וכאילו נשאר רק עוד הרקע הלאומני. אבל משהו שקשור לעבודה, זה בכלל לא בדקו. עכשיו, הנושא של העבודה שלו היה נורא רגיש. לקנות נשק, לסחור בנשק, לאסוף מידע, כאילו, למה את זה לא בדקו? יומנו של ג'ו אלון הוצא ממרתפי משטרת מונטגומרי. אולי כאן ייחשף הסוד הגדול. קוקטייל אצל מוטה בבית לכבוד אינפורמל, ג'נרל ברט. 28 במרס, 4 חודשים לפני הרצח. ג'ו אלון בדרום אפריקה. אולי פגישה זו נערכה בשל הקשרים שהיו לישראל עם דרום אפריקה בנושא הפיתוח והמחקר הגרעיני. מה כתוב? מקפיק. ב4 ביולי הוא היה צריך לפגוש אותו. זה כבר אחרי שהוא נרצח. טוני מקפיק, אז קצין בחיל האוויר אמריקני, עובד בכיר בפנטגון וחבר קרוב של ג'ו אלון. יעל ורחל מתלבטות בדרך לפגישה עם הגנרל טוני מקפיק. שנים האמינה אם דבורה כי מקפיק מסתיר משהו ולא העזה לשאול. היא כעסה כי היא שמעה אותם הרבה פעמים מסתודדים, היא ראתה את אבא שלי שורף פתקים מקבירות. אנחנו בעצם לא ישבנו לדבר איתו אף פעם על העניין הזה. לא שאלנו אותו אף פעם. נכון. מה הוא חושב שקרה, זה קצת מלחיץ לפגוש אותו. במיוחד עם השאלות שיעל מתכוונת לשאול אותו. אם יהיה לי אומץ. היי, how are you? ג'נרל טוני מקפיק, לשעבר מפקד חיל האוויר אמריקני. בשנות ה-70 טיפל מקפיק במעורבות הרוסים במצרים במסגרת תפקידו בפנטגון באגף המזרח התיכון. How is it that nothing surfaced? How is it that this case is still unsolved? We get the feeling that it's covered up. I wish I could help. I can't answer any of those questions. I don't know if you know, but you probably felt something. My mother did think you had something to do with Joe's death. Why? Really? You didn't know that? No. You didn't know she had some blame on... No, that surprises me. During cocktail, she saw Joe burning notes, small paper notes, in the sink. And she once asked him, what's in it, or what is that? He said, you shouldn't, things you don't know can't hurt you, or things like that. Do you understand why we're rattling the cage? Sure, I understand. It's an unsolved murder case. And these were unusually
phenomenal people, both Joe and Devorah, so I can understand. But I can't help. I don't know the answers to any of those questions. התקופה שנות ה-70, מלחמת ההתשה. לפני מלחמת יום הכיפורים, המאבק בין ארצות הברית לברית המועצות על ההשפעה במזרח התיכון היה אז בעיצומו. ברית המועצות מחמשת את הצבא המצרי והסורי. יועצים סובייטים שולטים במצרים על הנשק המתוחכם. ארצות הברית חוששת מתוכניות הקרמלין להשתלט על ארצות ערב ומספקת נשק ומטוסים לישראל. הבית הלבן תומך בישראל, אבל גם מנסה לרצות את הערבים. טייסים ישראלים מתעמתים גם עם טייסים רוסים בקרבות אוויר המתרחשים לאורך תעלת סואץ, ובאירועים הדרמטיים האלו היה מעורב גם ג'ו אלון. גנרל מקפיק היה אז איש הקשר שלו בפנטגון בתחום משלוחי הנשק למזרח התיכון. At the time, I had been assigned to work on the Middle East problem, what was called the Middle East problem, but I was actually working in war plans for Southeast Asia. We had an active war going on. The reason was the Israeli Air Force was fighting the so-called war of attrition. I don't know if you remember, but around 1970 or so, the Israeli Air Force was involved in deep operations in the Nile Delta around Cairo and south of there. Fighting also a Russian pilot. They did. In fact, they shot down 3 or 4 of them in one day, as I recall. Ben-Nun shot down one, as I remember. Flying F-4s, which is the first, when the F-4 went in there to kind of upgrade their Air Force, they had been flying Mirages and so forth. I think we understood that combat along the Suez Canal, the Israelis, Air Force guys called it Texas or something like that. It was a real shootout, Wild West kind of atmosphere. We knew that the Russians had brought in SAMs, SA-2s, and installed them along the canal and in depth. And we knew that the Russians, they brought in MiG-21s, and they brought in advisors, for both the SAMs and for the fighter aircraft. So it was always, the potential was there. But the Russians were aware that you are collecting intelligence on them from the Israelis. Well, I'm not sure that I want to get too deeply into that even today, okay? But we knew the Russians were there, especially after that culminating dogfight where the Russians lost 4 or 5 guys. So I say Ben-Nun scored a kill in that dogfight. And afterwards, the Israeli government agreed to the package, to the ceasefire proposal that was on the table, and this was why I got involved with Joe. לאחר 5 שנים של איסוף מידע, התמונה פחות ברורה. מתברר שהחקירה של ה-FBI הייתה רשלנית. הראיות הושמדו. ה-CIA שלל אפשרות שג'ו היה סוכן כפול. האב היה חשוף למאבקים בין הרוסים והמצרים, לישראל ולארצות הברית. ה-FBI והמוסד שותקים. כועסת? כן. כי... זאת לא הארץ שג'ו חלם עליה. בסוף לאף אחד לא אכפת, חוץ מלמשפחה שאיבדה את מה שהיא איבדה. הפתעת מלחמת יום הכיפורים. בלילה אחד חצו 300 טנקים ו100,000 חיילים מצרים את תעלת סואץ לצד הישראלי. צה"ל לא היה ערוך ללחימה. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים,
3 ימים לפני המלחמה קיבלו שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה גולדה מאיר דיווח מודיעיני על תקיפה אפשרית. הרמטכ"ל דוד אלעזר ביקש לגייס מילואים, דיין סירב. בעקבות פרסום העתירה לבג"ץ, מבקש לוחם הנדסה קרבית הלום קרב ממלחמת יום הכיפורים להיפגש עם הבנות. למה בעצם רצית לפגוש אותנו? אני קראתי את הכתבה הראשונה על ג'ו אלון, האבא שלכם, וזה מאוד חרה לי. מיד הבנתי למה הוא נרצח ומאיפה זה בא. אני, כחלק מיחידת הנדסה, פיצצנו את המוקשים לאורך התעלה, 120 קילומטר פיצצנו את כל המוקשים. מתי? לפני מלחמת יום כיפור. 10 שעות ביום גילינו את המוקשים, גילו את המוקשים כבר בידיים, לא עם סכינים, לא עם מגלי מוקשים, לא כלום, כבר בידיים, ככה על הברכיים, מגלים את המוקשים, שמים פתילים רועמים על 100 מטר, על 100 מטר, צועקים למצרים ברוד, דרבלקום ברוד, ומתפוצצים. וכששאלנו את המפקדים שלנו למה עושים את זה, אמרו לנו יש מדיניות חדשה בצה"ל. קצינים וחיילים מהפלוגה של בנצי אישרו בפנינו. אכן השתתפנו במבצע לפינוי מוקשים. איש מהם לא ידע מדוע. אחרי 67, כשאנחנו מתחילים להיות מעצמה קטנה באזור, יש לארצות הברית אינטרס להקטין אותנו בקומה, ולכן ארגנו מלחמה קטנה והסכימו איפה הגבולות שלה יהיו, ולאט לאט זה פשוט יצא משליטה. זה מה שקרה במלחמת יום כיפור, זו התיאוריה שלו. ולכן רצחו את אבא שלו. ואם אבא שלי, אני חושבת שאם אבא שלי היה יודע שמתוכננת מלחמה על מדינת ישראל בהסכמת ראשי המדינה, הוא לא היה נותן לזה לקרות. ואם שואלים על מה יכול להיות שרצחו אותו, כן, יכול להיות שעל זה רצחו אותו. בתום המלחמה היו לצה"ל 2,600 הרוגים וכ10,000 פצועים. שנה אחר כך מטילה ועדת אגרנט את האחריות למחדל על הרמטכ"ל דוד אלעזר. אחריות אישית הוטלה גם על אלי זעירה, ראש אגף המודיעין במטכ"ל. שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה יצאו נקיים מהאחריות למחדל. ומיד אחרי המלחמה פותח הנרי קיסינג'ר, שר החוץ של ארצות הברית, במסע דילוגים בניסיון להשיג הסכם בין ישראל למצרים. אמא שלי, אחרי שפרצה מלחמת יום כיפור, היא אמרה לנו, אני לא יודעת אם את זוכרת, בגלל זה אבא שלכם נרצח. ואז אולי היינו צעירות מדי בשביל להבין בכלל. אבל אחרי שהיא נפטרה, אנחנו מצאנו כתבות שהיא אספה על קיסינג'ר, שאמרה כל מסעי הדילוגים שלו במזרח התיכון אחרי המלחמה, שזה היה מדהים. אנחנו התחלנו את כל התהליך מול בג"ץ, לקבל תיקי החקירה בעקבות הכתבה של קיסינג'ר. כי פתאום אצלי, זה היה פשוט, פתאום נזכרתי שיש לנו מלא קטעי עיתונות על קיסינג'ר בבית. יעל ורחל מוכנות להתמודד עם כל מידע חדש ולבדוק גם את תיאוריית הקונספירציה של מלחמת יום הכיפורים. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון, חוקר את מלחמת יום הכיפורים כבר שנים. התיאוריה אומרת שאנואר סאדאת, משה דיין והנרי קיסינג'ר הגיעו למסקנה שאם רוצים לפתור את הסכסוך היהודי-ערבי, או לפחות את הסכסוך בין ישראל למצרים, צריך לתת למצרים, להחזיר להם את הכבוד ולתת להם ניצחון קטן. ולצורך העניין, מצרים צריכה לתקוף, צה"ל צריך להתגונן חלש מאוד, כדי שלמצרים יהיו איזשהם הישגים, ואז צה"ל צריך להפוך את הקערה על פיה, לצלוח את התעלה ולכבוש חלקים ממצרים, ואז האמריקאים יבואו ויסלקו אותנו ממצרים. וזאת נקודה חשובה שקושרת את קיסינג'ר. כי האינטרס של האמריקאים זה לא רק שלום בין היהודים למצרים.
האינטרס של האמריקאים זה לסלק מפה את ברית המועצות ולהחליף אותה כפטרונית של מצרים. אם מצרים תסלק את ישראל מארץ גושן או ממערב לתעלת סואץ, המצרים יהיו מאושרים שהאמריקאים הצילו אותם, והם יעברו מהצד הסובייטי לצד האמריקאי. מצד שני, זה שהם ניצחו את הישראלים, לפחות בשלב הראשון, יחזיר להם את הכבוד, ואז אפשר, אם אפשר לומר, לעשות עסקים. ואם ימותו למען השלום 500 איש, לא נורא, הם לא העריכו, תראי, הם לא העריכו שימותו 2,500. הם נגיד חשבו 100, 200, אז נקריב 100, 200 ונביא את השלום. קיסינג'ר רצה שתקרה מלחמה בינינו ובין המצרים עם הסורים או בלי הסורים, כזאת שתחזיר לערבים את הכבוד, שתעיף את הרוסים מהמזרח התיכון, האמריקאים ייכנסו למזרח התיכון ביד רמה, ונשק אמריקאי יזרום למזרח התיכון במקום נשק רוסי. הוא השיג את מטרתו ב100%. המלחמה הזאת הביאה לסילוק הרוסים ולהכנסת האמריקנים. היום המצרים טסים על F-16, לא על מיג 23 ולא על סוחוי, הם טסים על F-16 ו-F-15. הדברים שעדיין לא התפרסמו מעולם, ואת פעם ראשונה שומעת, שמישהו שמע אחרי יום הכיפורים את ההקלטות שהיו בבור, ונתנו לו אותו מישהו לשמוע הכל, והוא חתם שהוא 20 שנה לא יפתח את הפה, אבל בינתיים עברו 35 שנים. ואומרים לי שאני משקרת, תדעי לך. כל מה שאני אומרת, אז אומרים לי, היא משקרת. מי זה ואני אומרים? יודעת, מסביב. ואני יודעת שזה לא נכון. אני אומרת, אני דוברת אמת. והדרגות שלך? הנה, זה הדרגות שלי. נעמי פרנקל, סופרת מוערכת שכתבה כמה מנכסי צאן הברזל של הספרות העברית. בשנת 1973, בגיל 50, שרתה נעמי רב סרן בקומנדו הימי בסיני ובתעלת סואץ. שנתיים לאחר תום המלחמה היא שקדה במשך שנה על כתיבת קדם, ראשי תיבות של קיצור דיוני מטה, ונחשפה לכל הפרוטוקולים הסודיים של הפיקוד הבכיר. ודדו ביקש מדיין לעשות פעולת מנע בצפון, כי החיילים בסכנה, והוא דיבר כאילו הוא בכה, ודיין ענה לו לא. זה היה בשעה 4:15 בבוקר. דיין ענה לדדו, יש לנו הסכם עם קיסינג'ר שאנחנו לא תוקפים את הערבים, אלא אנחנו ניתן להם פעם אחת סרטיפיקציה של ניצחון. אז אחרי זה אפשר יהיה לעשות שלום איתם. לפני זה אין מה לדבר על איזשהו שלום. זאת אומרת, דיין ידע שעומדים להתקיף אותנו, והוא סירב לכל פעולה. ועל ידי עמד פיני תלם, והוא עוד אמר לי, זה בינינו, את לא מדברת על זה. נתן לי פקודה. משה דיין, התפקיד שלו היה לא לגייס את צה"ל במלוא עוצמתו. התפקיד של אלי זעיר היה לתת הערכה מודיעינית כזאת שמשה דיין יוכל להסתמך עליה, ואז להגיד, אני מצטער, חשבנו שלא יקרה שום דבר, אז לא עשינו את כל מה שצריך לעשות לקראת המלחמה. אוקיי? גורודיש, שקיבל את הפיקוד רק חודשיים לפני פרוץ המלחמה, איבד לחלוטין את השליטה על החזית. גורודיש, אז אלוף פיקוד דרום, ומי שנמצא אחראי למחדל בחזית המצרית. אדם ברוך כותב בספרו, הוועדה הדיחה אותו מחייו כאיש צבא, צררה בדמותו את כשל יום כיפור. שיפרסמו דוח ועדת הגרנות לציבור, הוא תפור גס. כל ילד שיקרא ברחוב יראה מה זה. מסמך אנטי-אינטליגנטי, מסמך שקרי. שיפרסמו אותו, אין שם סודות. עד יום מותו נלחם גורודיש לא הוכיח את חפותו,
הוא האשים את משה דיין בתוצאות המלחמה, וגם האמין באפשרות של קונספירציה. לפי עדותו של אלוף פיקוד דרום שמואל גונן גורודיש, משה דיין שאל אותו, מה דעתך שניתן למצרים ניצחון קטן, ואחרי זה נקה אותם ונהפוך את הקרע על פיה? גורודיש סיפר את זה לאדם ברוך, ואדם ברוך פרסם את זה בספר לפני 4 שנים. הנה, גורודיש מספר לו ככה לאדם ברוך. הוא קושר את זה עם מלחמת יום כיפור בעצם. אני היום יודע, לא ידעתי אז, שכל יום היו ישיבות הערכת מצב בלשכת הביטחון, ודנו אם תהיה מלחמה או לא. ראש אמ"ן שכנע שלא תהיה מלחמה. אתה זוכר? היה קונסול צבאי שנרצח בבירה המערבית. מי רצח אותו? ארגון טרוריסטי? למה לא עשו את זה אף פעם? לא לפני זה ולא אחרי זה. בקצונה מסוימת יש דעה שרצחו אותו אחד מאנשינו, כי הוא ידע דברים שלא היה צריך לדעת. זה לא מדהים בעינייך, הקטע הזה? שאת אומרת שאת לא מופתעת. תראי, זה ברור שאנשים יודעים משהו. זה לא... שעכשיו כל האנשים האלה כבר מתים ואין את מי לשאול. וכשאת מביאה לי את הספר הזה, אין לי מה לעשות איתו. מה אני אעשה עם המידע הזה? את מי אני אשאל? אלי זעירה לא רוצה לדבר איתי על זה. גורודיש כבר לא נמצא, דיין כבר לא נמצא. מה אני אגיד? עכשיו, הסוד הגדול והנורא שאני קישרתי את ג'ו אליו, היה הקונספירציה של מלחמת יום כיפור. ג'ו אלון חוסל. השאלה אם אנחנו זה שר הביטחון לשעבר, נתן את הסכמתו לעניין הזה, או בשתיקה, או לא בשתיקה, זהו. אז אין לי ספק שג'ו אלון נרצח לא על ידי בעל נבגד, ולא על ידי מישהו שנעלב ממנו. אני מעריך שג'ו אלון הוא קורבן של המלחמות האיומות שאנחנו חווינו. ומי רצח אותו? האמריקאים רצחו אותו בהסכמה שקטה של המוסד הישראלי, או לפחות מי שעמד בראשו. יש עוד הרבה סודות שעם ישראל לא ידע לעולם על דברים שנעשו. בג"ץ חייב את המדינה לחשוף לפני הבנות את כל החומרים שברשותה. כמו כן הורה למדינה לסייע לבנות לקבל את כל החומר שבידי שלטונות ארצות הברית. 5 ארגזים ובהם אלפי מסמכים הגיעו ממרתפי ה-FBI לישראל. יש פה הרבה דפים שבדרך האמריקאית הם מאוד מסודרים. לא מופיע שום מידע כי הכל מחוק, אבל יש ליד לפי איזה סעיף בחוק חופש המידע אסור להם לחשוף את זה. או זה. או זה. זה מאוד מתסכל, כי ברור לכם שהחומר שאנחנו מעניין אותנו נמצא פה, מתחת. או מעניין את החוקרים, או אם יש איזושהי תשובה. אני רוצה לבקש שמי שכן יודע, ואני חושבת ועדיין מאמינה שיש כאלה שיודעים, אני אפילו יכולה להגיד שאני חושבת שאלי זעירה יודע. ואני פשוט רוצה לבקש שישאירו בכספת מכתב שממוען אלינו עם הסיפור האמיתי. אני מרגישה שזה מעורר אצלי ספקות מאוד מאוד גדולים לגבי המדינה שבה אני חיה ומגדלת את ילדיי. כי אם אבא שלי היה אמיץ דיו להתגייס לחיל האוויר הישראלי ולתת את החיים שלו בשביל אידיאל, בשביל שלעם היהודי יהיה בית, ואני אומרת את זה בלי מרכאות, כי ההורים שלו עודים השנים באושוויץ. וזה מה שקורה, שזה לא אכפת לאף אחד, שזה לא מדיר שינה מאף אחד,
שכמה שנים אחרי זה נעלם רון ארד, שגלעד שליט כבר יושב 3 שנים באיזה חור מצחין, שפשוט לא למדנו שום דבר. ולכן אני מרגישה שהרצח שלו היה לשווא. איך זה יכול להיות שאדם נשלח בשירות המדינה וחוזר בארון, וזהו, ולא קורה אחרי זה כלום? איך זה שלא ירדה בת קול מהשמיים והחזיקה מישהו ואמרה לו, תעשה משהו? וכל אחד אומר, זה לא אני. אפרים הלוי אומר לי, אני לא יודע, המוסד לא חוקר דברים כאלה, אולי השב"כ. ואז יעקב פרי אומר לי, השב"כ לא חוקר דברים כאלה, אולי המוסד. מי חוקר? למישהו זה אכפת בכלל? נכון, אנחנו נשארנו יתומות, אבל מה זה אומר על המדינה הזו? איך תדע כל אם עברייה שהיא שולחת את הילד שלה למשימה הראויה ושידאגו לו בין אם הוא חי ובין אם הוא מת, שהוא יחזור? איך? עכשיו לכמה תגובות בעקבות הסרט. ערב טוב ליאורה אמיר ברמץ, וערב טוב לעורכת דין אליעד שרגא, מי שהוביל את העתירה לבג"ץ לחשיפת מסמכי ה-FBI בשם בנות משפחת אלון. ערב טוב. ליאורה, נתחיל איתך. תגובות שונות שלא באות לידי ביטוי בסרט, כי אנשים סרבו לדבר, אם זה צבי זמיר, מי שהיה ראש המוסד, אם זה קיסינג'ר. צבי זמיר בשיחה אישית ארוכה איתי אמר שהוא לא יודע שום דבר, אבל בסיום השיחה, אחרי שעה של שיחה, הוא אמר, מחבלים לא רצחו את ג'ו אלון. כלומר, העניין הזה של רצח על רקע לאומני, טרוריסטי, שלל את זה לחלוטין. אפרים הלוי בשיחה אישית עם הבנות, בשיחה אישית לא אמר גם כן, מחבלים לא רצחו את ג'ו אלון. פנינו שזה אגב דבר שמשה דיין, שר הביטחון דאז, חוזר עליו פעם אחר פעם. נכון. פנינו למוסד באמצעות משרד ראש הממשלה, שהם אמרו שהם לא יכולים לעזור לנו בנושא. ה-FBI שלח לנו תשובה לקונית, התיק סגור, והנרי קיסינג'ר בעצם לכל התגובות, כאילו לרגע חשבנו שבאמת הוא מתכוון לענות לנו בסופו של דבר. כלומר, פניתם אליו פעם אחר פעם אחר פעם? כן, והדוברת דיברה איתנו ארוכות, בסופו של דבר לא הייתה שום תגובה. פשוט התעלם מן העניין. נכון. אני חושבת שהנקודה שהכי מצמררת בסרט, בסופו של דבר, אחרי שזה נבנה, כן, חלק אחר חלק בתוך הפאזל הזה, זה בעצם ההגעה למסקנה שהבנות כמעט שותפות אליה, הן אולי לא מסוגלות לבטא את זה במילים האלה, אבל שכן, הוא נרצח כי הוא ידע משהו על מלחמת יום כיפור, וזה מתקשר לתיאוריית קונספירציה הרבה יותר גדולה לגבי המלחמה האיומה היא. בתור יוצרת הסרט, שמלווה חלק אחרי חלק, ובתור ישראלית שאת שומעת את זה, מה עובר בראש? תראה, עזר ויצמן אמר שאם ידעו מי רצח את ג'ו אלון, זה יהיה רעידת אדמה. אולי הוא התכוון לזה, אולי הוא לא התכוון לזה. אבל בכל אופן, אנחנו ליווינו את הבנות צעד אחר צעד, ובשלב מסוים, אחרי כל החקירות, הם הגיעו לעניין הזה של מלחמת יום כיפור. ובהתחלה זה היה פגישה עם הלום הקרב, ואחר כך זה היה פגישה עם מילשטיין. עם אותו סיפור על שדה המוקשים, שמפרקים אותו באופן לא ברור לפני המלחמה. אחר כך הייתה פגישה מדהימה עם נעמי פרנקל, שהיא אמרה דברים הרבה יותר קשים שאנחנו קצת עידנו אותם. וכשאתה רואה, אתה מכיר כל אחד מאיתנו מכיר את הפתעת מלחמת יום כיפור, ויכול להיות
אולי זו עוד תיאוריה שכדאי להסתכל עליה וכדאי לבחון אותה, כמה שזה מאוד מאוד קשה. ברור לך שכעיתונאים יש כאן, מעבר לסיפור הספציפי של ג'ו אלון, יש כאן אולי סיפור הרבה יותר גדול שמן הראוי לחקור. אני רוצה להגיד לך משהו אחד, פרד ברטון בספר שלו, הוא מציין, הוא ממש מציין שג'ו אלון נשלח על ידי המודיעין הישראלי, ובעצם התפקיד שלו, נספח עברי, היה תפקיד כיסוי. אוקיי. עורכת דין אליעד שרגא, מה להערכתך מסתירה המדינה בסיפור הזה? האמת שעננה גדולה של הרבה מאוד סימני שאלה מרחפת סביב הפרשה הזאת, במיוחד כשמדובר בהתנהגות המדינה. כשהבנות הגיעו למשרדי לראשונה, סברתי די לתומי, מאחר ומדובר פה בעניין הומניטרי, מאחר והבנות לא מחפשות להתנגח עם המערכת, אין שום עילה לאור ההיכרות הממושכת שלי עם המערכת, שהמערכת תתנגד לספק להם חומרים, במיוחד שמדובר באיזשהו unfinished business, סיפור לא סגור בקשר למות אביהם. נראה לי שדווקא בעניין כזה פעוט המערכת לא תעמוד על הרגליים האחוריות שלה, ושכתבנו את המכתבים הראשונים למפקד חיל האוויר, לרמטכ"ל, לשר הביטחון ולראש המוסד, די ציפיתי שזה יהיה פשוט. כן, שזה יהיה פשוט וקל לקבל את החומר. ולהפתעתי הרבה קיבלנו תשובות שליליות פעם אחר פעם, פניות פשוט סורבו, ונאלצנו להגיע למעמד הדי מוטרף הזה שעומדות בנותיו של ג'ו אלון בבגץ. ושוב, גם המעמד בבגץ היה די הזוי, כי המדינה ביקשה לסגור את הדלתיים, ואני שואל את עצמי, מה כבר יש שם? מה יש לסגור את הדלתיים אחרי 35 שנה שבו נרצח אדם? כלומר, יש כאן שתי אופציות הרי, או שבאמת מדובר באינפורמציה שאם תתפרסם היום, כן, אם נלך למקרה הקיצון ונניח שיש ממש בהגנת המדינה על המסמכים, יש כאן אינפורמציה שתפגע באישים, או שעדיין חיים, או משהו בסדר גודל כזה, או שמדובר בסוג של התנהגות ישראלית טיפוסית, תסלח לי, של לחסות את הכל עד הרגע האחרון. אין ספק שהנושא של טעמי ביטחון, או הסוג הזה של הפטרנליזם, אנחנו יודעים ואתם לא צריכים לדעת, מלווה את מערכת הביטחון רבות בשנים. ולכן כשעמדנו באותם דלתיים סגורות, גם כבוד השופטת דורית בייני שהרימה גבה, היא אומרת, אני לא מבינה מה אתם מסתירים את החומר. ולכן גם בסופו של יום היא אילצה את צה"ל לפתוח את ארכיוני צה"ל בכדי שנגיע לכל המסמכים שבארכיוני צה"ל. היא גם הורתה לקבל את הבקשה שלנו שמשרד עורכי דין אמריקאי ייצג אותנו בכדי שעל בסיס חוק חופש המידע האמריקאי נצליח להגיע למסמכים שהאמריקאים זכאים לקבל אותם. כל אזרח אמריקאי רשאי לפנות ל-FBI ולקבל על בסיס אותו חוק את המסמכים. ואומנם קיבלנו אותם, וקיבלנו אותם בסופו של יום, אבל מי שראה את המסמכים, אז חציים מוסתרים ומוחמנים, והמסמכים הישראלים מחכים 50 שנה. בדיוק ככה. לכן, אני אומר, יכול להיות שאין שם כלום במסמכים האלה, אבל עצם העובדה שמערכת שלמה מתגייסת, עצם העובדה שכולם מיישרים ומצופפים שורות, עושה את העסק הרבה יותר מסובך והרבה יותר מורכב, ומשאיר את סימני השאלה בלתי פתורים. אני רוצה מאוד להודות לשניכם, עורכת דין אליעד שרגא וליאורה ברמת סמיר. עכשיו לשיחה שערכו יעל ורחל אלון בעת שהייתן בוושינגטון עם הנספח האווירי, כיום תת-אלוף רונן דן. הוא אומר בפעם הראשונה כי אכן נספחים צבאיים בתקופה ההיא עסקו גם באיסוף מודיעין. הנה השיחה. יש איזושהי גרסה רשמית של חיל האוויר, של מדינת ישראל, לגבי מה קרה לג'ו אלון? אני לא מכיר. שאלתי לא מעט פעמים, גם בגלל שבאתי לפה ובאיזשהו מקום לא יכולתי להתעלם מהסיפור שהוא כל כך מוכר לי. אתה מרגיש מאוים? המשפחה מרגישה מאוימת? כן ולא. אני יכול להעיד על עצמי שאני מבין את האיום, אני מבין את הסיכון. כל בוקר שאני נכנס לפה בודקים לי את המכונית היטב. באנו לפה, קיבלנו תדריך מאוד מפורט לכל המשפחה, לא רק לי. לכל המשפחה בבית, על הסיכונים, על דברי דואר. זאת אומרת, אני אסור לי לקבל דברי דואר הביתה. אני אמור להביא אותם לפה, לשיקוף. את אבא שלי אני כן זוכרת שאימא שלי סיפרה
שהוא קיבל תדריך לא לנסוע באותה דרך לשגרירות, ולא יודעת, אולי עוד כמה הנחיות. אבל אנחנו, מכתבים, היינו מחכות כל יום לדואר, כאילו לדבר, לפוסטמן הדואר פה, אני מקבל דואר, יש תיבה, אני אמור לשלשל את הדואר בתיבה, הוא אמור להיבדק, ואז אני מקבל אותו לפה. ג'ו אלון נמצא במוקד של מתיחות פוליטית, צבאית, אם תרצה גם מודיעינית. כן. יש אפשרות שנספח אווירי נמצא בתוך מוקד כזה עד כדי כך שהוא מאוים בחייו? יכול להיות שכן. בכלל בתפיסה נספחים, וזה בחלק מהמדינות תקף עד היום, נספחים, מי שבא לתפקיד נספח הוא במקורו איש מודיעין. זאת אומרת, תפקיד הנספח נתפס היסטורית, ואני אומר שוב, בחלק מהמדינות זה עוד, אתה רואה את זה, כמישהו שבין היתר אוסף מודיעין ועוסק באיסוף מודיעין. לא נכון היום, בטח לא נספחים הישראלים בוושינגטון, אנחנו ההפך, מונחים הנחיות מאוד ברורות לא לעסוק בזה, גם אם מישהו ממליץ לנו או מציע לנו, ממש לא להתעסק בזה. אפרופו טראומת פולארד. גם, אבל כן, יש עדיין, להבנתי, ואני רואה את זה, מדינות, שזה מרכז העיסוק של הנספח, הוא נספח אווירי, אבל הוא בא ומתעניין בדברים מאוד מסוימים ומחפש מידע כזה או אחר. באותה תקופה הייתה מתיחות מאוד משמעותית בין המעצמות. מאוד יכול להיות שיש דברים שקשורים בזה, אבל זה עוד אחת מההשערות שאפשר... תגיד, אז אתם גדלתם ביחד בעצם? גדלנו ביחד בחצרים, בבסיס, לפני שהם נסעו לשליחות בוושינגטון. זה בעצם הייתה ההיכרות הראשונה של, יכול להגיד, המשפחות, הילדים. אבל נוצר קשר בין המשפחות, קשר מצוין, בין אמא שלי. עד היום. כן. בין אבא שלי לבין ג'ו. קשר מאוד הדוק, וכשאנחנו נפגשנו אחרי שהם חזרו לארץ, במפגשים שהיו, אני לא זוכר את עצמנו מדברים על מה שקרה פה. מדברים על החיים, חיים את החיים. יש סיכוי שהם ידעו פעם מה קרה? תראה, אני, רק כשהם הגיעו היום ידעתי שהעסק נפתח מחדש לחקירה. זה אומר שיש סיכוי. אתה יודע, זה מסוג הדברים שיכול להיות שעכשיו פתאום משהו יתגלה. הלוואי. עכשיו איתנו שניים, תת-אלוף בדימוס יאלו שביט, חבר אישי וחבר לנשק של ג'ו אלון. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. ויעל אלון רוזנשיין, ערב טוב גם לך. אני אתחיל איתך, תת-אלוף שביט. איסוף מודיעין היה חלק מהתפקיד של ג'ו אלון? זה משהו שכל פעם בא והולך במהלך הסרט. אנחנו רואים שם את אחת התגובות המעט מוזרות של אחד מראשי מערכת המודיעין בעבר, שאומר, אנחנו לא אוספים מודיעין על אדמת ארצות הברית. קצת מצחיק. זה היה חלק מהתפקיד שלו לאסוף שם מודיעין? א', אני חושב שזה לא מצחיק. זה עצוב. אני הייתי בתפקיד של ג'ו, אחד אחריו. לפני היה שייקה ברקת ואני אחריו. כשאני עזבתי את הארץ, קרא לי שר הביטחון, מר פרס, ואמר לי בתנועת אצבע, שלא תעיז לעשות את מה שאת חושבת שזה היה מצחיק שלא עשו. באמת? זה מה שאמרו לך? לא להעביר מודיעין? אני אספר לך פה את האמת. אוקיי. במפורש. ואני חושב שזה לא תפקידו של הנספח להיות מרגל. נקודה. וברור לך שג'ו אלון לא היה מרגל? אני בטוח שג'ו שמר את הכללים ולא חצה את הקווים. אז למה הוא שילם את המחיר הזה? אם אני אספר לך מי זה ג'ו, או שכבר סיפרו לך, אני לא יודע. ראינו כאן בסרט היטב, דמותו של ג'ו אלון סורטטה זה לא סתם דמותו. בקווים מאוד ברורים. זה ילד פליט שואה. ההיסטוריה האישית שלו עלתה בסרט. הדרגות של חיל האוויר. אז כשאתה מסתכל לאחור על מה שקרה, ושאתה יודע, אני מניחה, את מה שבנותיו של ג'ו אלון עברו בשנים האחרונות בניסיון לברר מי רצח את אבא שלהם, מה המסקנה שלך? המסקנה שלי שלא יודעים. יש דברים שמציקים עד היום. חוסר ידיעת הפרטים ואי אספקת הפרטים על ידי גורמים רשמיים באותו זמן בארצות הברית ובישראל. כלומר, מסתירים משהו. מישהו מסתיר משהו. אנחנו לא יודעים מי זה המישהו הזה, ואנחנו לא יודעים מה הוא מסתיר. אבל דבר אחד אפשר לומר. פה היה רצח מתועב נגד
בן אדם אחד. לא נגד מדינה. זה לא היה מדינה ולא טרור. אם היו רוצים טרור, דבורה הייתה בסביבה, הבנות היו בסביבה. כן. יעל, שאחרי כל המסע המאוד ארוך הזה שנמשך אצלכם כבר שנים ארוכות, מה מכל האפשרויות שתוארו בסרט הכי נראית הגיונית בעינייך בסופו של דבר? לצערי, כל האפשרויות נשללו. אלה של נראות מחבלים ורצח על רקע אישי וסוכן כפול, את הכל שללו, למעט את האפשרות שזה קשור ליום כיפור. כלומר, האפשרות שאבא שלך נרצח כי הוא ידע משהו שהוא לא היה אמור לדעת בנוגע למלחמת יום כיפור, זה בסופו של דבר מה שאת נשארת איתו בבטן אחרי כל השנים הארוכות האלה? זה בהחלט מה שאני... זה מאוד קשה. זה מאוד קשה. כי זה לא רק אומר משהו על אבא שלך, זה אומר משהו על המדינה. זה אומר שמישהו בתאום אמריקאי-ישראלי השתיק אותו. עד שלא מישהו מהמדינה יבוא ויגיד לנו משהו אחר, במקום להגיד שאנחנו לא יודעים, לא חקרנו, בארצות הברית חקרו, עד שמישהו, נציג של מדינת ישראל, יבוא ויגיד לנו אחרת, אנחנו לא יודעות מה לחשוב. זאת אומרת, זאת האפשרות היחידה שנראית סבירה. כלומר, האפשרות הגרועה ביותר, היא נראית בעינייך בסופו של דבר הסבירה ביותר. ואת מסתובבת, את הולכת ככה בוקר כאן, במדינה שלך, שאבא שלך נרצח. אתה רוצה לומר בהקשר הזה? אני רוצה לומר משהו שכשלא יודעים, אז הדמיון אין לו גבול לניסיון לתפיסת הקונספירציה. אז אני לא אוהבת את המילה קונספירציה, סליחה. אני חושבת שאם נציג את זה בתור שהייתה תוכנית מדינית, נקרא לזה, זה כבר יישמע אחרת. כי זו הייתה תוכנית, כמו שהיום אנחנו די עושים מה שארצות הברית מבקשת. אני חושבת שגם אז עשינו, ויכול להיות שנאלצנו להגיע לאיזושהי תוכנית שלצערנו היו צריכים להקריב אנשים. כשאני שמעתי את זה פעם ראשונה, אני לא ישנתי שבוע, בלחשוב שזו אפשרות שבכלל יכולה לעלות על הדעת. מה עלה מבחינתכם? מבחינת שלושתכן? ממשיכות? מרפות? המסע הזה היה מאוד מתיש. מאוד מתיש. זה דרש תעצומות נפש מאוד גדולות. אני מאוד מקווה שמישהו בעקבות מה שפתחנו אולי נגלה עוד דברים ונרכיב את הפאזל הזה מפיסות מידע שנקבל ושלא נצטרך להמשיך כי זה מתיש. תודה רבה מאוד לשניכם שבאתם לאולפן הערב. תודה רבה. עד כאן המשדר המיוחד שלנו, מרצח את אבא. אתם מוזמנים לכתוב אלינו וגם לצפות במשדר באתר רשות השידור ובמייל שמופיע כעת על המרקע. הסרט ישודר שוב בשבת בשעה 2:05. תודה שצפיתם בנו. ערב טוב. התוכנית משודרת בחסות אנליסט, מנהלת השקעות, בתשעה 25